אוקיי, שלום לכולם, אני עידו וכאן איתמר. שלום. כן, יופי, טוב שנזכרת. זה לא עולם חדש, קרה פאשלה קטנה. אמא שלנו הפריעה לנו בסרטון. כן, בסרטון הקודם שהלך 20 דקות, וכל 20 דקות הלכו לטמיון עכשיו, זה כאילו כל כך מעצבן אותי. רגע. תיזהר מהסקליטון שהיה שם, אבל הרגתי. בסדר, סבבה. אוקיי, קיצר, אני לא יודע למה היא הייתה חייבת. תמר, יש עליך אוכל? כן. יש לי 3 רעב. בוא תעלה מהר, לפני שאני נותן לך את הבוקס. תן לי. באמצע שאתה היית איזה 50 דקות. נו כבר. מאיפה הבאת לחם? מה? קיצר. מה? מה? כמה? למה הלכת לשם? לאן? למה הרגת את כל החווה שבניתי? מה אתה רוצה ממני? הייתי חייב גם להרוס את כולה. זה לא היה אשמתי. טמבל. קיצר, הולך להיות כיף. מצטערת, זה בשבילכם. הלוואי שיחנק. קיצר, הולך להיות כיף, אני חושב. הנה הסקין החמוד שלי. וואי, ראיתם? יש לי חרב מאחורה. ייי! היו שלה, ייי! אוקיי, בוא נעשה כזה משהו מצחיק. איתמר, בוא נעשה משהו מצחיק. כן. יש לי. מה? אוקיי. חייתי לעצמי נעליים. סבבה. אוקיי. מהרעיון שלך. אוקיי. אני הולך לחצוב עצים. מה, אתם צוחקים עליי? מה? ניתק אותי מהשרת. באמת? כן. יופי, החזיר. מה זה הבאג הזה? טוב, זה מוזר. היה לי לעד, כן. וזה משהו שלא קרה לי אף פעם. במיוחד במחשב. אז לאח שלי יש לפטופ. והוא גרוע תהיה. מעניין כמה זמן הלך הסרטון. שלא כדאי לי להוריד כל כך את ה-FTV. קיצר. הולך להיות כיף. גם אתה רוצה לצליח. תחנק. איפה זה? היי, מה? אז זאת המערה שהתכוונת אליה. כן, אמרתי לך. למה חטפת כזה למטה? מה אתה רוצה ממני? אתה חייב לחצוב. כן, אנחנו הולכים עכשיו למצוא... דיימונד! לא! מה? איך מתית? טמבל. בוא, אני אתן לך פוש. יאללה, בוא. נו כבר! אני במערה של הלבה, טום. נו בוא כבר. הוא בוא למעלה. סליחה שאתם רואים את זה? פשוט אח שלי. בוא הביתה פשוט, יא טמבל. כל הדברים שלך פה. בגלל זה רציתי שתבוא. נו זוז! הולך להיות כיף הסדרה. אני חושב שאנחנו הולכים ליהנות. קבל אוכל. אתה תקבל כאפה. קח אוכל. הולכת להיות סדרה מעניינת, מצחיקה, נעשה פאשלות לפעמים. נכון אדון איתמר, יהיה פאשלות. יצא לי גרייפס. מה, אתה צוחק עליי? לא, למה אתה מספר את זה בכלל? זה אישי? מה? אמא שלו קוראת לו. אני הולכת רגע. אמרי שלא יחזור. אוקיי, אז אנחנו כנראה לבד. אני ואתם. ויש לי עוד סרטון של רולר קוסטר. אני פעם אעשה מיינקראפט, פעם רולר קוסטר, פעם משחק כזה, פעם כזה. נעשה הכל. כן, וואלה, למה נכנסת לתמונה? אני רציתי להיות לבד, בשקט שלי. למה אתה חייב תמיד להרוס הכל? היי, איתמר, אתה יודע לאן הגעתי? למאה? יפה. יש, שיירון. תמות. מה תמות? איך אני... תהיה זומבי.
לא נורא שהיא זומבי. יש כאן לבה, הכל בסדר. יש! בסרט! חמש אלו דיימונד. אובסידיאן, איפה הדיימונד שלי, חבר'ה? איפה הדיימונד? בוא נראה וואי, איזה עוד פעם רואים את הדברים מוזר. F3. קיצר, אמור להיות פה דיימונד, משום מה, אנחנו לא מוצאים. אבל אנחנו נמשיך לחפש, ושיהיה כיף. אוקיי. אמן תחנק. וואו! קלוט ממצאתי, תמר. זהב. רגע, תמר, חכה שנייה, למה אתה עושה את זה? תשמע. מה אני עשיתי? את זה, למה אתה חותם למטה? אתה יודע שאני יכול להסתכל אצלך במחשב. אם שכחת. אנחנו מחשב ליד מחשב, אז כן. כי אין לי כוח עכשיו לפתוח שרת ולהתעסק מכל האלה. תודה איתמר שזה נכון, תודה. כיף לך אופן לאח שלך. נחשנה. מה? זה דיימונד זה. לא, שקרן. איך אני לא מצאתי דיימונד? ובאיזה מערה בדיוק? במערה שלך. מה? איזה אפס אני. שיט, זומבי. אמרתי לך. לא נורא, יש לי חרב. לא נורא, לילה. ומצאתי פה לפיס. למעלה יש לילה. לא נורא. מצאתי זהב. מצאתי דיימונד. כולן לדעת, מצאתי דיימונד. על הפרק הראשון. איזה פוקס. מצאנו דיימונד על הפרק הראשון של הישרדות. כן, הישרדות מיינקראפט. פרק ראשון דיימונד. וואו, אז לא הולך להיקרא פרק. פרק. חתיכת פרק. איזה פוקסיונרים. אלוהים אדירים. יו, זה קטלני. איתמר, מצאתי דיימונד. אני רק צריך תודה וזהו. אוקיי. וואו. אנחנו גדולים. וואו, 5 דיימונד. איזה קטלני. רק 5 דיימונד? חבל, כי אני מצאתי 21. כמו שאתם רואים, אני שמה על אנגלית, אבל אני לא בדיוק יודע מה רשום שם. זמן לקרוב, קיפלתי חרב דיימונד. מה? קריפר! אוי שיט, בתוך הבית? ליד הבית? יואו, הרגתי, הוא כמעט התפוצץ. יש לך מזל, זה היה ליד הבית? כן, ממש. יש לך מזל, מול תאמין לי. הבית. הייתי מתפוצץ עליך. עם קריפר. הייתי מזמן אליך קריפר. מה? את מה? זה אח שלנו, החמוד הקטנצ'יק. לא, זה קלאם. שום דבר, יואב, שום דבר. כן, הוא חפרן. מגרד לי. ואיתמר, לך תגיד לי מה אנחנו עושים כרגע. אם אנחנו עושים סרטון, תגידי להם להיות בשקט. אמן דיימונד. לא, זה המקום שלנו. איזה באסה. חבר'ה, אנחנו הולכים למצוא עוד דיימונד. תתפללו בשבילנו שנמצא עוד דיימונד, כי אני רוצה להיות פוקסיונר היום. וואו. המקום הזה מלא בכבישים. טוב שלא. טוב שכן, סליחה. טוב שלא. טוב שלא יודע. לא טוב שאתה אומר את זה. כן. וואו, אין לי אוכל עליי. טוב, אז... נתתי לך אוכל. כן, אני לא יודע למה, אז משום מה, לא יודע איפה הוא. אבל אני לא מתתי, זה בטוח. 64. שתוק. מעניין לי שפיצחת... אז מצאתי את כל הבשר. מעניין לי ש... מה אתה רוצה? הלכת לחווה שלי והרגת את כולם. מה אתה מאשים אותי? אמרתי את כל החווה הזאת. לא, נו באמת. אולי בוא נעשה זרעים קצת. קיצר, וואו, אני הולך למות עכשיו. וירד לי חיים, אוקיי? ככה שאני הולך באמת למות. אז כדאי שאתה תשתגר עליי כי... כן, אנחנו לא עושים גיים מוד אם אתם חושבים, כי גיים מוד זה ממש מסריח. אנחנו רק משתגרים כי... כן, כי אחר כך לא נמצא אחד את השני. כמו שאני מכיר אותו, הוא הולך לאיבוד בכל מסע שהוא הולך. יש לו מזל שאני איתו בעולם, כן. אם לא, אני מת תוך 5 דקות. כן. יש לו מזל שאני פה בכלל.
יופי, מזל. אם מישהו יודע איך לסדר, בינתיים... אם לא נכנסים לשרתים כאילו של אחרים, כי לי זה לא עובד להיכנס לשרתים. כן, ואני מעדיף שאני... קיצר, אני אשתגר אליך. אתה בבית? כן. מה, איך הוא עולה לשם? איך הם עלו לשם? קיצר, מה זה משנה? הם נבצרו בפנים. אז תביא לי אוכל. יש לי 58. מעניין. אנחנו צריכים לעצור את הסרטון ולהרוג איזה כמה זה. איתמר, פשוט לך. מפה. לך, לא צריך לכתוב את שלך. עכשיו, אני אעשה את זה באמצע הסרטון. איך הגעת? מה? איך הם לא צרים? עידו! מה אתה רוצה ממני? מה הקטע שהם לא צרים על הבית? אין לי שמץ, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה ניסיתי לך? מה? מה נעשה לי עד גב? גם אם תאמין. יש לי 47 לפיס לזולאי. יפה לך. השגתי במערה שלי. וואו, נשבר לי כמעט הפיקט לאיירון. טוב, בוא נשאל, איתמר. כן. טוב, אז נסיים את הפרק או משהו? לא. אוקיי. אז יאללה, בוא. אני אוהבת אותך. אוקיי, ככה. בוא מחר תשאל. אני מקווה שנעשה עוד סרטון. בוא כבר. כי אנחנו חייבים לעשות בבוקר, כי אני הולך לדוד שלי. בן דוד. ואני אצלם בלעד הפרק, איזה כיף. ועידון, יש לך עוד איירון בשבילי? מה? לא, אל לא משנה. לקחת לי מהאיירון, נכון? מה אתה רוצה ממני? תביא את האיירון. אני אהרוג אותך, תביא את האיירון שלי. מה אתה רוצה ממני? תביא את האיירון. אבל כבר... די, יא ילד מגעיל. וואו, עוד חצי ואני... תביא. נראה לך, אתה מוריד לי חצי לב. בטוח? אתה רוצה קרב? לא, אני לא רוצה קרב, אבל תביא את האיירון שלי. זהו, אין לי. לקחת יותר, איתמר, אני מכיר אותך. לקחתי 5. תחלום על זה. סתם, נראה לך, לקחתי 3. 2 מצאתי במערה. כאילו מצאתי מהזומבים. כן, מצאת את זה בתוך התנור, נכון? תנור של הזומבים. ברור. מה אתה עושה? סתם מחלק את זה ל2. די! תביא לי אוכל. לך תשיג. שיהיה. ולא בדרך הזאת, איתמר. אני אהרוג אותך ככה. אל תלך לחווה שלי. לא מספיק הרסת לי אחת. לא מספיק לך. סליחה, מה אתה רוצה ממני? מה? חוצפן. פשוט חוצפן, למה שאתה? חוצפן נפשית. אז אתה תיקח לי. קח. טוב לך? כן. איפה מצאת את החזירים? זה פרות, סליחה. פרות יש כאן מלא באזור. גם מצאתי מהחווה שלך וגם... וואו, אתה רוצה מכות? טוס לי מהבית עכשיו, טוס, כשאתה. יש שם סקלטון. איפה? באופק. זה אופק. ללכת בבית. למצוא סקלטון. טוב שלא. אוקיי, בוא נעשה את הסרטון, נראה לי זה הרבה זמן. טוב, אז ביי. אז יאללה ביי.